ערב טוב. כידוע, בליל הסדר, אחת המצוות העיקריות היא מצוות ההגדה. ויש למצווה הזאת היכרויות, כמו שאומרים היום, אחדות בתורה, הופעות אחדות בתורה, במילים שונות, ובעל ההגדה שלנו, שאנחנו קוראים בליל הסדר, ההגדה של פסח, שהיא יצירה של תקופת התנאים, אומר שהלשונות השונים האלה בתורה הם כנגד בנים מסוגים שונים. כנגד ארבעה בנים דיברה התורה. אחד חכם ואחד רשע ואחד תם ואחד שאינו יודע לשאול. חכם, מה הוא אומר? מה העדות והחוקים והמשפטים אשר ציווה השם אלוקינו אתכם, ואף אתה אמור לו כי הלכות הפסח. חכם שואל לפרטים של המצוות, העדות והחוקים והמשפטים, והוא מי שיכול לקבל תשובה בהתאם, תשובה תורנית, הלכתית, ידיעת המצוות ופרטי המצוות. רשע, מה הוא אומר? מה העבודה הזאת לכם? זה לא שואל דברים ספציפיים, הוא לא מתייחס למצוות ולחוקים. הוא אומר באופן כללי, מה העבודה הזאת? מה זה הדבר הזה? מה העבודה הזאת לכם? ובעל ההגדה עונה כאילו, ואומרו לכם ולא לו. ולפי שהוציא את עצמו מן הכלל, כפר בעיקר, ואף אתה כהת שינה ואמור לו, בעבור זה עשה השם לי בצאתי ממצרים, לי ולא לו. אילו היה שם, לא היה נגאל. לכאורה תשובה קשה מאוד, ואין בה שום אלמנט של חינוך, אלא דחייה. אתה אומר לו, לך מכאן. זאת מצוות הגדה לדבר כך. תכף נראה. תם, מה הוא אומר? מה זאת? הוא שואל בצורה הכי פשוטה, הכי תמימה. הוא לא יודע יותר מדי לפרט את השאלה. מה זאת? מה זה? ואמרת אליו, וחוזק יד הוציאה מהשם ממצרים מבית עבדים. ושאינו יודע לשאול, עד פתח לו, שנאמר, והגדת לבנך ביום ההוא למור. בעבור זה עשה השם לי בצאתי ממצרים. אז הפסוק, בעבור זה עשה השם לי, שלפני רגע יחסנו אותו כתשובה לרשע, אף אתה כעת שינה ואמור לו, בעבור זה עשה השם לי בצאתי ממצרים. פה הוא מופיע כדברים שאומרים לשאינו יודע לשאול. שנאמר, והגדת לבנך ביום ההוא למור, בעבור זה עשה השם לי בצאתי ממצרים. זאת לא תשובה לרשע, אלא זאת אמירה לשאינו יודע לשאול. מה כתוב בתורה? בתורה מופיעה ראשונה השאלה של הרשע. הפעם הראשונה שמופיעה מצוות ההגדה לבנים היא בפרק י"ב, פסוק כ"ו, והיה כי אומרו עליכם בניכם, מה העבודה הזאת לכם? מה התשובה? התשובה היא לא, בעבור זה עשה השם לי, לי ולא לא, הכה את שיניו, אלא יש תשובה. ואמרתם, זבח פסח הוא להשם, אשר פסח על בתי בני ישראל במצרים, בנוקפו את מצרים, ואת בתינו הציל. יש פה תשובה עניינית.
לא מפורטת, לא עוסקת בהלכות, אבל בהחלט עונה על השאלה, מה העבודה הזאת לכם? תשובה עניינית, ואמרתם, זבח פסח הוא להשם, אשר פסח על בתי בני ישראל במצרים, ונוקפו את מצרים ואת בתינו הציל. מספרים בקיצור את הסיבה, את המאורע שבגללו אנחנו מקריבים קורבן פסח. חוגגים את חג הפסח. אז מה קורה כאן? בעל ההגדה, במקום לומר את התשובה שהתורה אומרת לחכם, להרשע, הוא לוקח את הפסוק ששאינו יודע לשאול, שכתוב אחר כך, במרחק די גדול, כתוב הפסוק הזה בי"ג ח', בלי שאלה, כתוב, והגדת לבנך ביום ההוא למור, למור בעבור זה עשה השם לי בצאתי ממצרים. זה הפסוק שהבעל ההגדה בהמשך מייחס אותו לשאינו יודע לשאול. ובאמת שם לא מופיעה שאלה. אבל כתשובה לשאלת הרשע, מה העבודה הזאת לכם, הוא לוקח את הפסוק של שאינו יודע לשאול, ועושה ממנו התרסה על הרשע. בעבור זה עשה השם לי, לי ולא לא, אילו היה שם לא היה נגאל. הרי זה מה שאומרים לשאינו יודע לשאול, וכי לשאינו יודע לשאול, מסכן, אומרים לו לי ולא לך, חס ושלום. אז יוצא שבעצם בעל ההגדה משתמש בפסוק של שאינו יודע לשאול בדרך דרש, בדרך הסמכתה, הוא מתעלם מהפסוק שהתורה אומרת בתור תשובה לרשע. השלישי הוא בפרק י"ג, פסוק י"ד, זה התם. והיה כי שלחה בנך מחר למור מה זאת, ואמרת אליו, בחוזק יד הוציאנו השם ממצרים מבית עבדים, והיה כי הקשה פרעה לשלחנו, וכולי. על כן אני זובח להשם. והרביעי, החכם, מופיע בכלל בספר דברים, לא מופיע בשמות. בספר דברים, בבית חנן, שם כתוב, כתובה השאלה של החכם, מה העדות והחוקים המשפטיים, אשר ציווה השם אלוקינו אתכם, נפתה אמור לו כלכות הפסח, זה בספר דברים. יוצא שיש פה שתי נקודות מעניינות מאוד. אחת, שהתורה מתחילה בבן הרשע, עוברת לבן שאינו יודע לשאול, לתם, ואת החכם היא דוחה בכלל לספר דברים. הנקודה השנייה והבעייתית יותר היא, מה עשה פה בעל ההגדה? שהוא לקח את התשובה של שאינו יודע לשאול, את האמירה עליה שאינו יודע לשאול, והפך אותה כאילו לתשובה על הרשע, והזניח את התשובה שהתורה נותנת לרשע. נראה ביישוב התמיהה הזאת, שיש שני סוגים של רשע. יש רשע שהוא מוציא את עצמו מן הכלל, דיינו, הוא גדל באווירה וחינוך של מצוות, של תורה, והוא פורה כל. הוא מוציא את עצמו מן הכלל, הוא מזלזל, הוא לועג. מה העבודה הזאת לכם? מה זה הדברים האלה? בשביל מה אתם עושים את הדברים האלה? אבל יש רשע אחר, רשע במרכאות, רשע בשוגג, רשע באונס, רשע כזה שהרמב״ם אומר שבני בניהם של הטועים, שאותם צריך לקרב בדרכי שלום ולהחזיר אותם לאיתן התורה. הוא אומר את זה בהלכות ממרים, כאשר הוא מדבר על הקראים, שמצד אחד הקראים הם כופרים בתורה שבעל פה, ודינם כדין אפיקורסים. מי שכופר בתורה שבעל פה. אבל הרמב״ם מוסיף מיד שבמה דברים אמורים, באלה שיצאו וחפרו מדעתם תחילה.
אבל הדורות הבאים, אלה שכבר גדלו בטעותם, הרי הם כמו תינוקות שנשבו לבין הגויים, שהם לא ידעו שהם יהודים. אז אף הפי שנודע להם אחר כך שהם יהודים, הם לא רגילים בזה, הם לא יודעים מה זה, הם לא מקיימים את המצוות האלה. והם כאלה שאותם לא צריך לדחות, אלא להפך, צריך לקרב אותם. צריך למשוך אותם לאיתן התורה. אז אם אנחנו נדייק, נראה שיש הבדל בין השאלה של הרשע לבין השאלה של כל שלושת הבנים האחרים, או יותר נכון, שני הבנים האחרים ששואלים ושאינו יודע לשאול. מהו ההבדל? שרק שאלת הרשע נאמרת בלשון רבים. רק הרשע הוא בלשון רבים. והיה כי יאמרו עליכם בניכם, מה העבודה הזאת לכם? בלשון רבים. ואם נדייק שוב, נראה שזה מתחיל גם בהקדמה. והיה כי תבואו אל הארץ אשר ייתן השם לכם כאשר דיבר. ושמרתם את העבודה הזאת, והיה כי יאמרו עליכם בניכם, מה העבודה הזאת לכם? ואמרתם, זבח פסח הוא להשם. כלומר, התורה מדברת כאן על איזו מציאות רחוקה, שפעם עם ישראל יבוא אל הארץ, והבנים הרבים ישאלו, מה העבודה הזאת לכם? דיינו, הוא מדבר על החילונים של ימינו. הוא מדבר על מצב שבו חלקים גדולים של העם רחוקים מן התורה, ואינם יודעים מה העבודה הזאת. והם שואלים בתום לב, הם לא שואלים בזלזול, הם לא שואלים בקינטור. הם לא הרשע של האגדה שאומר לכם ולא לי. הוא שואל בתום לב, הוא אומר, תסבירו לי מה הדבר הזה. מה זה כל שמירת המצוות הזאת, כל הדקדוק הזה, כל העיסוק בקטנות. לא לשבור עצם, ולא להוציא, ולא בכך, כל לאכול כזית בתוך כדי אכילת פרס, כל מיני דברים. מה העבודה הזאת לכם? מה בכלל כל הסיפור הזה של הקורבן פסח? מה זה ליל הסדר? הוא שואל בתום לב. ואז מה צריך לעשות? צריך לענות לו. זבח פסח הוא לשם אשר פסח על בתי בני ישראל במצרים, בנוגפו את מצרים ואת בתינו הציל. כלומר, צריך להסביר לו מה זה זהות יהודית. צריך להסביר לו מה זה עם ישראל. צריך להסביר לו שעם ישראל הוא עם שונה מאשר שאר העמים. שהקדוש ברוך הוא בא לבוא לקחת לו גוי מקרב גוי. או הניסה אלוקים לבוא לקחת לו גוי מקרב גוי, כאשר עשה במצרים לעיניך. הקדוש ברוך הוא פסח על בתי בני ישראל במצרים, מפני שעם ישראל הוא שונה מהמצרים, מפני שאנחנו שונים מהגויים, מפני שאנחנו עם השם, עם שהקדוש ברוך הוא בא להוציא אותו, לקחת לו גוי מקרב גוי, בשביל להביא אותו להר סיני, בשביל להביא אותו לארץ ישראל, בשביל להביא אותו לייעוד שלו. זה מה שצריך להסביר לו, כי הוא לא מבין את זה, הוא חושב שאנחנו עם ככל העמים. וזה הבן שצריך להתייחס אליו. לכן הוא הראשון בתורה. הבנים הרבים, שהם לא אחד שהוציא את עצמו מן הכלל, אלא בנים רבים שהם היום כלל, שהם היום ציבור, שהם היום רוב אולי, לצערנו. אולי לא רוב. אפשר היום כבר להתברך בזה ש... רוב הציבור מגדיר את עצמו או כדתי או כמאמין. היו סקרים מאוד רציניים שמוכיחים שבעצם רוב החברה בישראל מגדירה את עצמה כחברה מאמינה, קו נטוי מסורתית. כלומר, לאו דווקא שומרי מצוות, אבל למעלה מ-50% בוודאי מגדירים את עצמם כדתיים או מסורתיים או מאמינים. ובכל זאת יש ציבור די גדול, שהוא ציבור רחוק מתורה, שהוא שואל ברצינות, מה העבודה הזאת לכם?
ולציבור הזה צריך להתייחס, כי הוא רשע בעל כורחו, הוא רשע באונס. הוא מסתובב בעולם ולא יודע את זהותו. לפעמים הוא מחפש אותה, לפעמים הוא לא מחפש אותה. לפעמים הוא מגיע לקטמנדו, ושם הוא מוצא איזה חבדניק שאומר לו שהוא יהודי, והוא מבסוט, והוא שמח, והוא משתתף בליל הסדר. אבל בכל אופן, הרשע הזה הוא רשע שצריך להתייחס אליו בחיוב ובלב פתוח. בעל ההגדה מכיר רשעים אחרים. בזמנו של מחבר ההגדה של פסח שלנו, זה תקופת התנאים, עם ישראל היה עם דתי. עם ישראל היה עם שומר מצוות. אז היו פרושים, כלומר פורשים, לא פרושים. פורשים. יחידים, אולי קבוצות, אבל זה היו בכל זאת מיעוט שהיו פורשים מעם ישראל, משמירת המצוות, או לכל מיני כתות, או שהיו לגמרי פורשים. אז אלה שהם פורשים תחילה, כמו שהרמב"ם מגדיר את זה, הם רשעים, והם לועגים לחכמים. הם לועגים לחז"ל, הם לועגים לפרושים, הם לועגים לשומרי המצוות. ואומרים, מה העבודה הזאת לכם? צריך להשתחרר מהעבודה הזאת. ולאחד כזה, שהוא הוציא את עצמו מן הכלל וחפר בעיקר, אומרים לו, אין לי עסק איתך, זה לא, באמת, אין מה לדבר, חבל על הזמן. לי ולא לא. אבל זה רק רמז, זה לא באמת חלק ממצוות הגדה. אין מצוות הגדה כזאת. הפסוק הזה שלי, בעבור זה עשה שם לי נאמר לשאינו יודע לשאול, ששם יש מצוות הגדה ועוד איך. מה שנאמר לרשע זה פסוק אחר. יוצא שאין פסוק כזה שבו אומרים לרשע לי ולא לך. זה מדרש אסמכתא באלמא, בשביל להתייחס אל אותו הרשע שהוא מוציא את עצמו מן הכלל. מצוות ההגדה היא מצוות חינוך. מצוות חינוך שהולכת לפי הסדר הבא. קודם כל, אותם הרשעים במרכאות, אותם האנשים שרחוקים מהתורה ושואלים בתום לב מה העבודה הזאת לכם. והם רוצים תשובה, ואתה צריך לתת להם תשובה, וכמה שיותר לרדת ליסודות של התשובה. מה זה עם ישראל? מהי סגולת ישראל? ומה אנחנו שונים משאר העמים? אחר כך בא שאינו יודע לשאול. מי זה שאינו יודע לשאול? זה ילד טעון טיפוח. זה ילד שהוא לא יודע אפילו לשאול. אבל הוא ילד שחי במשפחה הקונבנציונלית, הדתית, ואתה צריך להתייחס אליו ולהסביר לו מה זה יציאת מצרים, מה זה ליל הסדר, במה אנחנו עסוקים כאן. והוא השני בתור. השלישי הוא התם, שזה הילד הבינוני, לא חכם גדול, ולא שאינו יודע לשאול, הוא השלישי בתור. והרביעי בתור הוא החכם. כלומר, מצוות הגדה זאת מצוות חינוך. את מי צריך לחנך? צריך לחנך, להשקיע בחינוך, צריך לחנך, להשקיע לפי סדר מהחלש של החזק. הכי חלש זה אדם שגדל בבית חילוני. הוא לא יודע מה זה בכלל. הוא הכי חלש לענייננו. הוא בכלל לא, והוא פוטנציאל מאוד חשוב לחינוך, מפני שהוא בעצם אחד שיכול להיות כמוך. הוא צריך רק לקבל את הידע, את הניצוץ שידליק בו, את העניין. אז הוא הראשון בתור. אחר כך בא הילדים שלך, של האדם השומר מצוות, לפי סדר הזדקקותם להסבר שלך ולחינוך שלך. החל מהחלש, דרך הבינוני ואל החזק. זאת מצוות הגדה. מצוות הגדה, מצוות חינוך. והגעת לבנך, תמסור לו, תמסור לו את המורשת הזאת, תמסור לו את התורה הזאת שאנחנו אמורים להעביר אותה מדור לדור, ודעתם לבניך ולבני בניך. ובניך זה לא רק בניך, זה גם תלמידים. בניך אלו התלמידים. אז אם
אורח שלך, הוא לא בנך, אלא שהוא אדם שרוצה לשמוע ממך, שהוא רוצה לדעת מה העבודה הזאת לכם, אז אתה חייב בבודעתם לבניך. אדם חייב ללמד תורה לתלמידים, לא רק לבניו. יוצא שבעצם מי שהולך לעשות סדר באיזה מקום שבו יש משתתפים שהם לא דתיים, הוא מקיים את מצוות ההגדה בהידור הכי גדול. אם זה בצבא, אם זה במקומות אחרים, זאת מצוות ההגדה בהידור הכי גדול. אחר כך זה מי שיושב עם משפחתו, המתומצמת, המורחבת, לא חשוב, צריך לדאוג בראש ובראשונה לילדים החלשים. ואחר כך, את החכם אתה יכול להשאיר לסוף. החכם לא כל כך צריך אותך, החכם הוא בחור ישיבה, הוא ילד מוכשר, הוא אחד שלומד, הוא אחד שיודע, אז הוא בא בשביל ככה, בשביל ההשלמות, בשביל להתפלפל קצת עם אבא, אבל הוא לא צריך את ההסברים העיקריים, את זה הוא יודע. אף אתה אמר לו כהלכות הפסח, אין מפטירים אחר הפסח הפיקומן. הם אמרו כל מיני הסברים, למה דווקא את ההלכה הזאת, אבל באופן פשוט, כאילו ההלכה האחרונה, כאילו התוספת בסוף, עוד דבר אחד שהוא לא יודע. הגמרא אומרת שקורבן פסח הוא קורבן מיוחד בכך שהוא לא קורבן יחיד ולא קורבן ציבור. מה הפירוש? מצד אחד, כל אדם מישראל, באופן אישי, חייב לאכול מקורבן פסח. מצד שני, זה לא קורבן ציבור. זה לא קורבן שהוא מוקרב על ידי הציבור, אלא הוא נקנה בחספו של היחיד. אבל כל היחידים חייבים לאכול את קורבן פסח בזמן אחד, להקריב אותו בעת אחת בחצי היום של י' בניסן, ולאכול אותו בלילה. זה נקרא קורבן דעתי בחינופיה. הוא בא בקיבוץ, בכינוס של עם ישראל. כל עם ישראל צריך להתכנס, להתקבץ ולקיים את המצווה הזאת של קורבן פסח הפרטי ביחד, בחינופיה. בעניין הזה זאת מצווה יחידאית, יוצא דופן, שמצד אחד זה כלומר קורבן, יוצא דופן, שמצד אחד הוא קורבן יחיד, מצד שני הוא קורבן שכל הציבור צריך להקריב אותו בעונה אחת, אפילו יותר מאשר קורבנות החג של חגיגה וראייה, מפני ששם זה משתרע על פני שבעה ימים, וכל אחד יכול בעצם לבוא בזמן אחר. אבל כאן ממש כל עם ישראל צריך להיות באותו זמן, באותה עת, עסוק בקורבן פסח, קודם בשחיטתו ואחר כך באכילתו. העניין של היחיד עם הציבור הוא דבר מהותי מאוד בפסח. כי ביום הזה הוצאתי את צבאותיכם מארץ מצרים. התורה משתמשת בלשון של צבאות דווקא בהקשר של יציאת מצרים. בעצם היום הזה יצאו כל צבאות השם מארץ מצרים. בעצם היום הזה הוציא השם את בני ישראל מארץ מצרים על צבאותם. הוצאתי את צבאותיכם, מופיע כמה פעמים הלשון הזה של צבאות בהקשר של קורבן פסח. מה זה צבא? צבא זה מקום שבו היחידים מתגייסים, מתכנפים כנופיה למטרה לאומית, שאותם מבצעים ביחד. אין דבר שהוא בשם הציבור בצבא. הצבא הוא ציבור, הצבא הוא שכולם נמצאים.
זה לא קורבן תמיד שאתה לוקח בשם הציבור ומקריב קורבן אחד. כל אחד ואחד צריך להיות שם. אבל זה כינופיה דכל ישראל. זה מצווה ציבורית שהיא צריכה את כל היחידים בפועל. היציאה ממצרים היא בבחינת התגייסות לצבא. היא בבחינת עזיבת העניינים הפרטיים והליכה אל הכלל, אל הציבור, אל העם, בשביל להעמיד את עם ישראל על רגליו, בשביל לקום כעם ממצרים, מבית עבדים. אז היינו צריכים להיות צבאות באותו זמן. יציאה לצבא. אני חושב שזה לא בגדר מליצה או אפילו בדיחה לחשוב שהמצות הן קשורות לעניין הזה כמו שלוקחים מנות קרב בצבא. אי אפשר לקחת לחם. לחם זה דבר שהוא לא מתאים לקרב. הוא לא מתאים לתנאי שדה והוא לא מתאים לחיפזון. מצה זה דבר שהוא נאפה מהר, הוא משתמר הרבה זמן, הוא לא נרכב. זה מין מזון צבאי כזה. התורה אומרת, תיקחו איתכם מצות, תיקחו איתכם מצות לדרך. מפני שאנחנו הולכים, אנחנו יוצאים לצבא, אנחנו יוצאים למשימה צבאית. אנחנו יוצאים למשימה לאומית. ולא בכדי אומרים כמה מחכמי ישראל שהעניין של השיעור במקרה הזה, למה הוא הופך להיות דבר שמסמל את האיסור? הרי סך הכל כל השנה אנחנו אוכלים לחם. אין לנו שום בעיה עם שיעור, אין לנו שום בעיה עם לחם, עם חמץ. אבל בפסח, חמץ זה פסח, אוי ואבוי, זה איסור קרת. למה? אז כבר מסבירים בכמה הראשונים, האחרונים, שהחמץ הוא להיות עסוק בפרטיות שלך. הוא להיות עסוק בזה שאתה מחכה שהדברים יהיו מתאימים לאגו. זה תפיחה כזאת. התפיחה זה דבר שהוא מסמל את חוסר הרצון להתבטל, חוסר הרצון לוותר, חוסר הרצון להיות מסתפק במועט, לחם עוני. אני צריך לאכול משהו מכובד, לחם שתפח. התפיחה היא גם מסמלת את הגאווה, את התפיחה של האישיות. ולחם עוני מסמל את המוכנות להסתפק, את המוכנות להצטרף אל הציבור, את המוכנות להתגייס. זה גיוס לצבאות השם, שבו אומרים, אנחנו, עכשיו אין לנו זמן להתעסק בעניינים הפרטיים, כמו שעוסקים בהם בעיתות רגיעה, בעיתות שלום. כל אחד שיקח חבילת מצות ולצאת לדרך. העניין של ההיכללות של הפרט עם הוא באמת מוטיב מרכזי של החג הזה, והוא בא לידי ביטוי בכך שיש לא רק איסורים חמורים בחג על מי שלא מוכן להיכלל, לא מוכן להשתתף, אלא שיש פה תופעה עוד יותר יוצא דופן, והיא שעל מצוות עשה יש חיוב קראת. שיש רק שתי מצוות כאלה בתורה. יש 36 קרטות שהן על האיסורים החמורים של התורה. אבל יש שתי מצוות עשה, שמי שלא עושה את הדבר הוא חייב קראת. מה הם שתי המצוות? מילה ופסח. למה? כי שתי המצוות האלה הם המצוות של ההיכללות בעם ישראל.
אתה שייך לעם ישראל. אתה צריך להיות מוכן להימול. אתה שייך לעם ישראל, אתה צריך להיות מוכן ליציאה ממצרים, להקריב קורבן פסח שהוא לצאת מבית עבדים אל הישות הלאומית, אל הישות של עם ישראל. מי שלא מרגיש צורך להיכלל בעם ישראל בפעולות האלה, באקטים האלה של מבטאים את ההיכללות, ונחתה נפשעים מהמאה, הוא לא שייך לעם ישראל. כלומר, שבאמת הרעיון של השתייכות לכלל הוא רעיון מרכזי בחג הפסח. הוא בא לידי ביטוי בכל הנושא של קורבן פסח והמצה, כפי שניסינו לראות. יוצא שבעצם יש צד השווה בין מה שאמרנו לגבי האגדה, מצוות האגדה, לבין העניין הזה של מהותו של הפסח כקורבן יחיד וציבור, ושל מצוות הפסח כמצוות ההתגייסות וההיכללות אל הציבור. מפני שאם אנחנו אומרים שמצוות האגדה פירושו לקיחת אחריות, להעביר את המסר, לחנך, ואל מי? בראש ובראשונה אל אותם חלקים של העם שהם רחוקים, שזה הבן הרשע של התורה, כי אמרו עליכם בניכם, מה העבודה הזאת לכם? ואגב, זה מופיע מיד בהתחלה. התורה רואה בזה חלק אינטגרלי של כל המהות של החג. מיד אחרי שהיא מדברת על קורבן פסח, היא מיד אומרת, היה כי אמרו עליכם בניכם, מה העבודה הזאת לכם? איפה ראינו במצוות אחרות שהתורה, כשהיא מצווה משהו, היא אומרת, נו, ואם ישאלו מה פירוש המצווה, איפה? לא מצאנו דבר כזה. פה התורה מצווה, והיא מיד אומרת, ואם ישאלו מה זה, אז תגידו להם כך וכך. כלומר, שהאחריות ההדדית של המקיים של המצווה אל אחיו, לא רק אל בניו, אלה שהם לא שותפים ברגע זה, יש פה אחריות הדדית שהתורה מבליטה אותה. למה? מפני שאנחנו עוסקים באמת בדבר הזה שנקרא יצירת עם ישראל, יצירת המציאות הלאומית, יצירת ההוויה הזאת. ולכן מיד אומרים, ואם יש כאלה שלא מבינים, ואם יש כאלה שהם לא בעניין, אז אתה צריך מיד להכניס אותם. זאת לקיחת אחריות על הציבור. בראש ובראשונה, כמובן, אדם צריך לקחת אחריות על המחונכים שלו, על ילדיו. אבל גם על התלמידים, אמרנו, בניך אלו התלמידים. והיה קוראים הוא עליכם בניכם, זה לאו דווקא הבן האישי שלך. ועוד דבר שהוא אופייני במיוחד לחג הפסח, זה העניין של המשפחתיות. דיינו שהקורבן הזה של הפסח הוא לא ממש קורבן יחיד, כי לא כל אחד ואחד מביא קורבן, אלא איש סלע בית אבות, סלע בית. והבית זה לאו דווקא הבית במובן של המשפחה המצומצמת, אלא זה יכול להיות קודם כל משפחה רחבה, ובית הוא שכנו הקרוב אליו. שוב פעם, העניין של הערבות ושל האחריות. אז תסתכל, אולי יש לך שכנים שאין להם משפחה. תסתכל, אולי יש איזה אלמנה, תסתכל, אולי יש איזה מישהו שהוא גלמוד. ותצרף אותו, כדי שתהיה אחריות מלאה. לא רק אני והילדים שלי. לא רק אני והדברים שהם הכי שייכים לי באופן אישי. אלא אחריות יותר רחבה. אז יש פה בעצם שתי דרגות של אחריות. יש האחריות של האדם אל משפחתו ואל סביבתו הקרובה ביותר, שכנו הקרוב אליו. ומלבד זה יש את כי אמרו עליכם בניכם, הכללי. כלומר, ממש התורה בכל מיני צורות מדגישה את העניין הזה של הערבות והאחריות. מדוע? מפני שאנחנו מדברים על בניין העם.
איך בונים עם? עם זה לא פלוגה בצבא של יחידים. עם מתחיל ממשפחה. משפחות בונות עם. משפחות יוצרות עם. ולכן מצוות החינוך, מצוות ההגדה, מצוות האחריות, היא איש סל לבית אבות, סל הבית. זאת גם כן תופעה די יוצאת דופן בתורה, שהתורה מדברת במיוחד על החינוך של הילדים. אומנם יש עוד מקומות בודדים, כמו מצוות שבת, שהתורה מדגישה אתה ובנך וביתך, אבל בפסח זה ממש מצוות עשה מיוחדת. העניין של ההגדה, העניין של לשתף, למסור, ואין ספק שהסיבה היא באמת קשורה לעניין הזה של יצירת העם. חג החירות, חג הפסח, הוא חג יצירת עם ישראל. זכור את היום אשר יצאתם ממצרים, זה היום שבו עם ישראל עלה על במת ההיסטוריה. אחר כך יש מתן תורה, אחר כך יש ארץ ישראל, אבל קודם כל, יציאת מצרים היא בעצם הרגע ההיסטורי שבו אפשר לדבר על עם בני ישראל. ובימינו אני חושב שהדברים הם מאוד נצרכים לשים לב לנקודות האלה, מפני שהאינדיבידואליזם וה... זכויות הפרט והמשתוללים בצורה מאוד מאוד קיצונית. אני אומר משתוללים מפני ש... לא מפני שיש לנו משהו נגד זכויות הפרט, אלא מפני שהקידוש הזה של זכויות הפרט, בניגוד לאינטרסים הלאומיים, שהופך להיות דגל, הופך להיות דגל בידי כל מיני גורמים בציבור, גם כאשר מדובר על דברים שהם בעליל, בעליל פוגעים בעם ישראל, פוגעים בחברה היהודית, פוגעים במדינת ישראל. אז הדגל הזה של זכויות הפרט, שהוא מבטל את כל המשמעות של לאום, את כל המשמעות של עם סגולה, אין מה לדבר, אז מדינת כל אזרחיה וכדומה, ו... וימצאו איזה זכויות פרט שאף פרט לא חלם עליהם. זה ממש מדהים לשמוע איך שיהודים יוצאים מדעתם והולכים לגלות לאיזה ערבי שכביכול יש לו זכות על אדמה מסוימת שהוא לא חלם עליה, הוא לא, אין לו שום עסק עם האדמה הזאת. הוא לא היה שם אף פעם. הוא לא טען אף פעם שזה שלו, שום דבר, אבל באים יהודים ואומרים, תשמע, יש לך פה אדמה במקום פלוני, שם יושבים יהודים, מחממים אותו, לך תתבע בבית משפט, הוא לא יודע מימינו לשמאלו, אז אנחנו נתבע במקומך, מה אכפת לך? ועכשיו, זכויות הפרט, צדק, שיעשה צדק עם, עם המסכן הזה, אז זה פשוט עיוות מוחלט של הערכים, של ערכי הצדק, של ערכי היושר, של ערכי ה... שלא לדבר על הערכים הלאומיים, לעת כזאת, אז באמת צריך להתחזק בעניין של הבנת עומק המשמעות של היותנו שייכים לעם ישראל, היותנו שייכים לעם השם, היותנו שייכים לצבאות השם. ומה זה אומר? ולמה זה מחייב, ואיך זה דורש לקיחת אחריות כלפי החברה, כלפי המשפחה, כלפי העם. וזה לא איש לנפשו. הפרטנות הזאת, שיש בה כמובן גם צדדים חיוביים, גם זכויות אזרח צריך, צריך גם זכויות פרט, אבל שזה הופך להיות איזה מין דגל שמעוות ומקלקל ומאפיל על כל הערכים האחרים, אז... צריך את תשובת המשקל לחזק את התודעה הלאומית, התודעה הישראלית, התודעה של
עם השם, שאנחנו בסופו של דבר, מתוך הלאומיות הזאת, הרי נביא את הברכה האמיתית לאנושות. את הברכה האמיתית גם לכל פרט ופרט. הרי כל המאבק הזה הוא איזה שקר אחד גדול שבו כביכול עם ישראל מחפש את טובת עצמו. אנחנו יודעים שעם ישראל הוא מראש נוצר בשביל להיות ברכה לאומות. ויהיה ברכה. ונברכו בך כל משפחות האדמה. זה מה שנאמר לאברהם אבינו. ואשך לגוי גדול. איזה גוי גדול? שיתברכו בו משפחות האדמה. ואין לנו שום צורך להתבייש או להתנצל על זה שאנחנו דואגים לעם ישראל כעם. אדרבה, זה המעשה המוסרי, זה המעשה המיטיב עם האנושות יותר מכל דרך אחרת. כל הדרכים של אחוות העמים והדמוקרטיות והקומוניסטיות, הקומוניזם לסוגה וכולי, הכל הוכח כרקוב וכמושחת וכשקרי. עם ישראל הולך בדרך ארוכה, שבסופו של דבר מיועדת לטובת האנושות. היא מיועדת לטובת כל פרט ופרט. ולהבין שהדרך הזאת היא מה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, ייעד אותנו, נתן לנו את האור הברור והבהיר בשביל להגיע אל המטרה הזאת, זה בעצם אחת מהמשימות של חג הפסח, חיזוק התודעה הזאת, והגעת לבנך, והגעת לבניך, והגעת לעצמך. אפילו כולנו חכמים, כולנו נבונים, מצווה לנו לספר ביציאת מצרים, מפני שהאדם צריך לעורר גם את התודעה של עצמו, לא רק של אחרים. נזכה בעזרת השם לחוג את החג הזה מתוך